מר עיגול וגברת עגולה מעט ריקי זקן. היום בעיר השמש עולה, פגש מר עיגול גברת עגולה. הוא אמר שלום רב, הרים מעט את כובעו עצב הב. גברת עגולה חייכה, כן אמרה, שלום. יחד הם דיברו מילים עגולות. ויצאו לדרכים לחפש חברים, עיגולים אחרים. במגרש מצאו כדור, ראו, אני עגול. נכנס לשער ויש גול, הכדור עגול. על השולחן עגולה היא הצלחת, בתוכה סופגניה עגולה מונחת. ובחדר מצאו טבעת וכתר. היא נתנה לו כתר עגול, הוא נתן לה את הטבעת העגולה. ביום בהיר בו השמש עולה,